טוב, אז שלום וברוכה הבאה לשקד. ואנחנו מתחילים עם ראיון שהנושא שלו הוא הטעות. אוקיי. והשאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אותך היא, האם את יכולה לתת דוגמה לטעות שעשית? אוקיי, אני לא בן אדם מושלם, כמובן שעשיתי טעויות בחיים שלי. הטעות שעשיתי... דוגמה אחת. אוקיי. יום אחד אמרתי משהו לא במקום לאמא שלי. כמובן שיש את המשפט הזה, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. ולא היה במקום שאני אגיד את זה, כמובן לא לאמא שלי. והצטערתי אחר כך על הטעות הזאת, אבל ביקשתי סליחה אחר כך. וזה מה שהצדיק את המעשה. אוקיי. איך את מרגישה כשאת טועה? אני לא מרגישה בנוח. כאילו אני מרגישה לא זאת שאמרה את הדבר הנכון. אבל לפעמים כנראה שמהטעויות לומדים. אז טעות היא דבר טוב או דבר רע? תלוי איך את מגדירה את זה, ונוגע למה. אם הטעות היא... יש טעויות שאת יכולה להגיד, אוקיי, לא משנה מה אני אגיד או מה אני אעשה, אי אפשר לשנות את הטעות הזאת. אבל יש טעויות שלומדים מהן ושאפשר לבקש סליחה אחר כך, כמו שאר הטעויות. אז מה הופך טעות לדבר טוב? אם אפשר להצדיק את זה איכשהו, כאילו, אם אפשר לבקש סליחה אחר כך, ולהגיד שזה דבר נכון איפשהו, כאילו, ולהגיד אני טעיתי. להיות כנה, ולהגיד שאני טעיתי. מה הופך טעות לדבר רע? אם זה מעשה שלילי מאוד, אם זה מעשה שאת לא יכולה לתקן אותו. אוקיי. טוב, אז תודה רבה רבה. בבקשה. רוצה להוסיף עוד משהו? היה לי כיף. יופי, טוב, ביי מתוקה. ביי.